אז יופי, אז ממש ממש כיף גדול שאנחנו כאן שוב, במפגשים שכבר מתחילים להיות שגרה. אני כן בגדול מציע, אם מישהו לא ראה את אתמול, את המפגש של אתמול, אני חושב שכן כדאי, לא עכשיו, אבל אחרי זה, פשוט איזה מין פתיח כזה שאני מסביר שם על כל הרעיון. והנה אנחנו כאן, והמטרה היא באמת לעשות את זה מאוד מאוד ככה כזה, זאת אומרת לא להתפזר כמו שאני יכול, אז פשוט ניגש לעניין. אולי אני רק אגיד כן למי שרק בגלל שזה פעם שנייה ככה ועוד מי שזה, אז בעצם אנחנו מתחילים באיזשהו סשן שקצת של הסבר על איזשהו, ניקח איזושהי נקודה ונדבר עליה ואז נרגיש אותה בגוף, והרעיון של להרגיש בגוף זה תמיד, זה גם פותח וגם יש לזה ערך משל עצמו. אז בעצם הרעיון, כאילו אפשר להגיד הנושא של היום, או הנקודה, זה הרעיון הזה שהנטייה שלנו היא איכשהו תמיד לברוח מהדברים, כן? זה כאילו כמו מין אינסטינקט הפוך כזה. אנחנו תכף נראה את זה בתנועה, אבל בהקשר, נגיד, ברמה הכי פשוטה, אם ניקח כאב, ונדבר פה בטח לא מעט על כאב, כי הרבה ממה שאנחנו עוברים בימים האלה, יש לו כל מיני ביטויים של כאב, אז האינסטינקט בדרך כלל כשיש כאב, זה לברוח ממנו. זה הנטייה שלנו, לברוח מכאב. יש עוד נטיות שנדבר עליהן בהמשך, כשמגיע הכאב, אבל תשימו לב טוב, בטח לא כולנו, כן? אבל בדרך כלל מגיע כאב, קודם כל הנטייה היא קצת להירתע ממנו, לברוח ממנו. הרבה אנשים מיד לוקחים כדורים או לא יודע מה להפחתה של הכאב, מנסים לעשות משהו שיסיח את דעתם, כשבעצם בתפיסה שלי הכאב הוא איזשהו מקום של מסר, כן? הכאב זה מסר שבא להגיד משהו פה צריך איזשהו ריסטארט, משהו פה צריך להשתנות, אם זה משהו שאני לא עושה טוב עם הגוף שלי, אם זה משהו שאני לא עושה טוב עם הדרך שאני תופס את המציאות, אם זה משהו שאני לא עושה טוב עם כל דבר איך שאני מאבד אותו, וגם לפעמים, תראו, כשיש כאב מבחוץ, כמו שהיום קורה לצערנו מאוד, לרבים, שכאילו קורות להם, לא כאילו, קורות להם דברים נוראים, ונקביל את זה נגיד בגוף, שאני פתאום חוטף מכה ומאוד כואב לי, אז בעצם גם כאן הרעיון הוא שלהבין שאם משהו הגיע אליי, אז הוא יכול גם לעשות עבודה מסוימת, אם אפשר לקרוא לזה של ניקוי, או דרך זה אני יכול לגדול ולהתפתח. אז זה גם דומה נגיד למחלה, כן? כשיש לי מחלה, בעצם אם אני לא נרתע מהמחלה ואני מאפשר לה להיות, בעצם אחד הדברים שקורים במחלה, וזה היום יותר ויותר אנשים יודעים להגיד, זה שבעצם המחלה זה גם איזשהו מנגנון של הגוף שמאפשר לדברים, לגוף להסיר דברים שהוא כבר לא צריך, להשיל דברים שהוא לא צריך. ואם אני לא נרתע מזה, ואם אני בעצם מקבל את זה, ומאפשר לזה לקרות, אז בעצם אני יכול שוב לגדול דרך זה. והעניין הוא, זה נורא חשוב כל הזמן להגיד את זה, זה לא שעכשיו אני בכוח יכאיב לעצמי, וזה לא שאני בכוח יעשה משהו, זה לא שום דבר מהדברים האלה. אבל אם זה כבר נמצא, אם זה כאן, זה בחיים שלי, זה מולי, זה חלק ממני, הכאב, הלחץ, הפחד, שוב, בכל רמה, אם זה כבר כאן, ברמה מסוימת, הדבר הכי טוב שאני יכול לעשות עם זה, אם אפשר להגיד, כן? כן, זה כל כך התקופה הזויה, שכאילו כל מה שאני אומר נשמע לי גם כאילו קצת, כאילו על מה אני מדבר, אבל, אבל,
אבל זה בכל זאת ככה, כן? כבר שיש בי משהו, כבר שיש בי כאב, כבר שיש בי פחד, כבר שיש בי חרדה, כבר שיש בי כל דבר, ברמה מסוימת הדבר הנכון ביותר לעשות עם זה, זה לי to face it. להכיל את זה, זה להגיד, אוקיי, זה פה. אני לא בורח מזה, אני לא מתחמק מזה, אני לא מנסה לעשות משהו אחר כדי להסיח את דעתי. כן? זה פה, ואם זה פה, וזה חלק ממני, אז אני רוצה להתמודד עם זה בדרך הטובה ביותר שאני יכול כרגע. כן? ממש כמו, נגיד, ילד, שנולד ילד, כן? אז אם נולד לי ילד, ויש לו איזושהי בעיה מסוימת, אז אני לא אזרוק אותו עכשיו, אני לא אתעלם ממנו, נכון? אני, זה עכשיו, זה המציאות שלי, ואני עכשיו אעשה כל מה שאני יכול, כדי לעבוד עם הדבר הזה שקיבלתי. ונעזוב ונשים בצד, למרות שיש הרבה הרבה שמדברים על העניין הזה שאין שום דבר מקרי בעולם, כן? ואם קיבלתי את זה, אז קודם כל זה אומר שאני יכול להתמודד עם זה, ואם קיבלתי את זה, אז אני גם יכול לגדול דרך זה. או אולי, בכל מקרה, כל מה שאני מקבל, אני יכול לגדול דרך זה. אני יכול לגדול דרך כל דבר שקורה לי, אבל אני שוב אומר, יש אנשים שמאוד מאמינים, ואני גם כזה, אבל זה לא מה שאני רוצה כאילו להביא פה את הכיוון הזה של האמונה הזה שיש, שאם זה קורה, אז בעצם יש איזה משהו בתוכי שרוצה לגדול דרך זה, שמבקש את זה כמעט באיזשהו אופן, כן? את הדבר הזה באותו רגע. את הדבר שהוא כאילו לכאורה לא טוב. אז זה הדבר, זה הדבר שאנחנו, שהוא נורא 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 משמעותי, ושוב, אני מכיר את זה מהגוף, זה ממש עבודת חיים שלי, כן? העבודה הזאת של הדבר הזה שכשמגיע אליי כאב, כשמגיע אליי משהו, אני עכשיו מדבר בגוף, וגם מי שמכיר אותי, אני תמיד מדבר, נגיד שיש פציעה, כן? אז הדבר הראשון שיש פציעה, זה קודם כל להקשיב לגוף ולראות מה הוא מבקש. מה הוא מנסה להגיד לי, מה אני יכול לעשות עם זה, כן? זה, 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 זה אפילו, שוב, הכל נשמע עזוי להגיד, אבל זה כאילו מין הזדמנות, כן? אנחנו עכשיו חווים בזמן אמת תחושות מאוד מאוד חזקות. זה הזדמנות לפגוש את עצמנו באמת. לא כשהכל הולך טוב וזה, ומדי פעם כאילו איזה משהו מבאס אותי כי לא, לא יודע מה, איחרתי את האוטובוס, איזה בסה. כאילו, אנחנו פוגשים עכשיו משהו אמיתי. וזה, יש פה מקום כל כך חזק לפגוש אמת בעיניים, אמת שלנו, לראות אותנו. ורק עצם זה כשלעצמו זה מתנה אדירה. אבל, ומעבר לזה, מתוך הדבר הזה, גם משהו קורה. משהו, אנחנו גודלים יותר, אנחנו נפתחים יותר למשהו במציאות שלנו, במציאות הכללית. כי אנחנו והחיים זה אחד. אז בגדול זה בעצם, זה הדבר שככה להיום הנקודה שאני מאוד חשוב לי. כל מה שאנחנו פוגשים, עכשיו זה כמובן נכון גם לדברים טובים, כמובן, כאילו אם כל דבר טוב שקורה לי, אני גם רוצה להיות נוכח בו, בכולי. אבל בוא נגיד שכרגע המציאות מזמנת לנו דברים יותר קשים. אנחנו, אפילו שהאינסטינקט שלנו יהיה לברוח מזה, תנסו כמה שאתם יכולים קצת להיות בתוך זה, לתת לזה להיות, לתת לזה לעבור דרככם, להתבונן בזה, לדעת, עשינו במפגש הקודם, ראינו, לדעת שיש תמיכה, לראות, ברמת האפשר, שוב, זה גם לא משימה עכשיו שאני צריך להצליח ולהסתכל לזה ולפתור את זה, זה כל יום צעד, אם אני היום מצליח קצת לא לברוח ורק להיות, או טיפה להכיל את זה, או טיפה לזה, עשיתי המון, עשיתי המון, כל החיים לפנינו, גם שלא תחשבו שעכשיו אנחנו צריכים לפתור את כל הבעיות שלנו בחיים, את כל הבעיות וכאילו ועד ה, לא יודע מה, עד סוף הימים האלה אנחנו צריכים להיות כאילו מוארים ושום שום דבר לא יפריע לנו, לא, קצת, כל פעם קצת, עוד קצת, עוד קצת, עוד קצת, אוקיי? אבל אני חושב שמה שחשוב זה להבין את הכיוון, והכיוון הוא דווקא הלכת פנימה, ולא כאילו לברוח מזה, לא להסיט, אלא דווקא כאילו להכיל, כן? לא להתנגד, כי גם, זה גם, אני לא זוכר אם דיברנו על זה אתמול, אבל התנגדות זה להפעיל כוח, כאילו כשבא לי כאב או זה, ואני כאילו מנסה לברוח ממנו, הוא הרי שם, מה אני, על מי אני עובד? הוא שם, הוא תמיד, הוא בסוף יגבר עליי וייכנס בדלת האחורית,
אז ולהכיל זה בעצם זה עוצמה, זה כבר משהו אחר. זה סקאלה אחרת, כן? זה מקום שבו אני יכול ברמה מסוימת להגיע לרמה של אין סוף של הכלה, שאז אני בעצם יכול, אני יכול על הכל, כן? אז זה הדבר, זה הדבר. בואו נראה, אנחנו בזמנים, יופי, ממש מצוין. הדבר, להכיל את הדברים, להתבונן, להיות נוכחים, למרות שהם קשים, למרות שהם כואבים, להבין שיש לי פה פוטנציאל מאוד גדול, קודם כל לגדילה, חוץ מזה להתמודד עם הדבר עצמו, זאת אומרת לפתרון גם, כאילו לפתרון של הדבר, ומעבר לכל גם שבתור אנשים, שאני מאמין שכולנו גם אנשים כבר פה של לא יודע איך לקרוא לזה, חיפוש של גילוי עצמי, כן, או של שעושים את המסע הזה של התפתחות, של התפתחות. אז בעצם זאת הדרך, זאת הדרך להתפתח, לפגוש את עצמנו במקומות הנמוכים והגבוהים והכל. ואני רק אגיד מהניסיון שלי, שכשאנחנו מצליחים לפגוש את עצמנו במקומות נמוכים, זה גם מאפשר אחרי זה למקומות גבוהים להיפתח. זה בעצם אותו, זה מנעד שיושב על אותו מקום. כן? ככל שאני יכול להכיל את עצמי יותר נמוך, אני גם יכול להכיל את עצמי ביותר גבוה. אז גם מהבחינה הזאת זה מאוד, זה יופי של דבר לתרגל אותו. Alright? אז זה המישן שלנו, סתם לא מישן, חס וחלילה. זה ההתכווננות שלנו, כן? כשאנחנו פוגשים משהו, בתור התחלה לא לברוח ממנו. ללכת לכיוון ההפוך מהאינסטינקט של לדחות. אוקיי? אז בואו עכשיו נעשה את מבחינתי עוד תרגיל. אנחנו מתחילים בתרגילים מאוד מאוד בסיסיים. בואו נעשה תרגיל שכאילו שהוא בעצם מדבר על זה ברמת התנועה. יאללה, אני חושב שדיברנו, אני חושב שעברתי את זה. אוקיי. אז תראו, אתמול דיברנו על הפעימה, על ההתרחבות וההתכנסות, כן? ובעצם יש עוד איזשהו, אפשר להגיד, ביטוי של הפעימה הזו, יהיה מה שאני קורא לו קצת כמו דחיפה משיכה, כן? זאת אומרת, אם את אותה פעימה, אם אני במקום לצדדים לוקח אותה, כן, קדימה ואחורה, אז בעצם נוצרת לי איזושהי תנועה של כאילו כזה כמו משהו שאני כמו מרחיק נגיד או מקרב, כן? או כאילו כמו נגיד דוחף ומושך. עכשיו, לרגע אחד שנראה את הדבר הזה, מה שרוב העולם יעשה כשהוא דוחף, בגלל שהוא מייצר כוח, שהוא רוצה להזיז משהו, בדרך כלל מה שהוא יעשה, הוא כאילו ילך לכיוון המקום שהוא רוצה להוציא את הכוח הזה. כן? זאת אומרת, כשהוא דוחף, הוא כאילו יעשה את זה, ייפול כאילו לכיוון קדימה. בסדר? זה מה שרוב האנשים יעשו, שהוא מתוך אינסטינקט. כן? וכשהוא מושך, הוא בעצם ייפול אחורה, אם שלא יפעיל את המשקל, אז כאילו זה, ככה ייצרו משיכה, וככה ייצרו דחיפה. אבל בעצם הדבר הנכון הוא לעשות הפוך. אוקיי? הפוך. ושוב, זה הדבר הכי בסיסי שאני עובד איתו כל הזמן. כשאני רוצה להוציא משהו קדימה, בעצם אני רוצה להוציא את זה מתוך האדמה, מתוך התמיכה שלי. כן, אני רוצה להיות מחובר לתמיכה שלי כשאני מוציא את הכוח קדימה. כן, כשאני מדבר על כוח, זה גם יכול להיות משהו תומך, כן? לא, זה לא כוח כוחני כזה, כן? אני רוצה להוציא תנועה קדימה. אני רוצה לעשות את זה מתוך התמיכה שלי ועם חיבור לתמיכה, והתמיכה שלי זה האדמה. אז בעצם, זה גם דוגמה שאני תמיד נותן. נגיד אם הרגל שלי הייתה פה על הקיר, כדי עכשיו לתמוך במישהו, אני לא הייתי עוזב את הקיר וככה נופל עליו, אלא הייתי נכנס לתוך הקיר כדי לתמוך בו, נכון? זה הרבה יותר הגיוני. אני משתמש בתמיכה שלי. אז באותה מידה, כשאני רוצה לתמוך במשהו קדימה או להוציא כוח קדימה, אני בעצם עם המרכז שלי רוצה דווקא לנוח אחורה.
זאת אומרת, מה זה אחורה? זה כרגע אחורה ולמטה, לתוך האדמה, כי התמיכה שלי פה למטה. אוקיי? ואז זה בעצם, שוב, זה ללכת הפוך. כשאני רוצה ללכת קדימה, אני בעצם הולך אחורה, ומה שנקרא הכוח החוזר הוא זה שיקח אותי קדימה. כן? אז אני דוחף את האדמה, והיא דוחפת אותי. אני, כשאני רוצה למשוך, שוב, האינסטינקט שלי יהיה ללכת אחורה, זה בעצם לברוח. זה בדיוק כמו עם תחשבו, זה כמו גם עם הכאב או משהו כזה, כן? אני רוצה, אפילו אם אני רוצה, עם הכאב להביא או לראות, אז שוב, העניין הוא לא לברוח. דווקא כשאני רוצה למשוך, המרכז שילך קדימה, לתוך האדמה, והכוח החוזר ימשוך. אוקיי? אז זה בעצם ללכת הפוך. זה ללכת הפוך מהאינסטינקט. כשאני רוצה ללכת קדימה, אני דוחף אחורה. כשאני רוצה ללכת אחורה, אני דוחף קדימה. אותו דבר בהליכה, אני רוצה ללכת לשם, אני דוחף את האדמה אחורה כל הזמן, אחורה, אחורה. אוקיי? הרעיון ברור? אז רגע אחד בואו נעמוד. וקודם כל שוב נרגיש את התמיכה. יש לנו תמיכה. ואני רוצה להרגיש אותה. אבל באמת להרגיש אותה. לא לסמן וי. אני רוצה להרגיש שאני נתמך על ידי הרצפה. תרגישו את זה. מי שיושב, שירגיש את התמיכה בישיבה. אני ממליץ לעמוד. זה לא דמיוני, זה לא דימוי, זה לא איזה, סתם איזה משחק. יש תמיכה, האדמה תומכת. אם היא לא הייתה תומכת, היינו נופלים עכשיו. אנחנו לא נופלים. יש תמיכה. תרגישו אותה. ואז מתוך התמיכה, תחפשו לשחרר את הגוף לתוך התמיכה, עד שנרגיש את הבטן שלנו נתמכת. כשאני אומר בטן זה כל המרחב, הבטן נתמכת על התמיכה הזו, נחה לתוך התמיכה. ואם עכשיו כבר אפילו בגוף עולה כאב או מתח או כל דבר, אנחנו כבר מחפשים להיות איתו. לא להיבהל, להיות. יש לנו תמיכה, אנחנו יכולים להכיל את זה. אז שוב, המקום הזה של לזהות כאב, לזהות משהו שלא נעים לי, ולא לברוח ממנו. Okay, להיות נוכח, לנשום אליו. להבין שזה עכשיו מה שיש לי, ואני עם זה. מצוין. ולא רק שאני עם זה, אני עוד ועוד משתחרר בתוך זה. ההפך מלברוח, אני דווקא משתחרר, אני אומר, הנה, אני כולי שלך. ולרשותך. מצוין. תראו שרק עצם המקום הזה שאני פתאום לא מרגיש חסר אונים מול כאב, מול פחד, מול מתח, ואני לא מרגיש שאני גם כאילו צריך להתמודד עם זה. זה זה זה, זה פשוט זה. כי אנחנו כל כך כל הזמן עסוקים באיך אני מתמודד, מה אני עושה, כן עושה, לא עושה, מה. לא, הנה אני פה, זה עובר דרכי. אני פה. יש לי תמיכה, אני אעבור את זה, אני אשרוד, אני לא אמות מזה.
מצוין. ועכשיו אני אסתובב ואתם תישארו עם הפנים קדימה. עכשיו אנחנו שוב ניקח את המקום הזה שאנחנו בעצם רוצים להוציא תנועה קדימה, אבל בעצם כשאנחנו נתרגל את הדבר הזה של ללכת הפוך מהאינסטינקט שלנו, כי אחרי שנרגיש בגוף איך הולכים הפוך מהאינסטינקט, נוכל, אם אפשר להגיד, גם ברמת הנפש לעשות את זה. אוקיי? אז תראו שכשאתם רוצים, לא יודע מה, אפילו תחשבו לדחוף מקרר, כן? הנטייה היא כאילו לעזוב את האדמה. ואז תלכו הפוך, תלכו עם הבטן דווקא לתוך האדמה, פנימה. בדיוק. ואז תראו במשיכה שוב, תחשבו שאתם צריכים למשוך משהו כבד. תראו שהנטייה היא ליפול אחורה ולעזוב את האדמה, לעזוב את התמיכה, אנחנו לא רוצים לעזוב תמיכה. אז בעצם כדי למשוך אני דווקא הולך עם הבטן לתוך קדמת הרגליים. מצוין. אוקיי? אז שוב, זה כאילו הפוך מהאינסטינקט. הפוך ממה שקורה, אני הולך כל הזמן לתוך התמיכה. כל דבר שאני עושה, אני לא עושה מלמעלה בניתוק, אני לא כאילו מתמודד לבד עם זה, אלא אני עושה את זה מתוך התמיכה. ואני נותן למה שיוצא מתוך זה, ברמה הפיזית זה הכוח החוזר, אבל ברמה כשאני קורא לזה נפשית, אז יש המון דברים שיקרו כתוצאה מזה. אבל אני לא עובד בלי תמיכה. לא עובד בלי תמיכה. דוחף, אני שוקע אחורה לתוך התמיכה. אני מושך, אני שוקע קדימה. כשאני אומר שוקע עם הבטן, לתוך התמיכה. אפשר להוסיף איזה נשימה. ניקח אוויר במשיכה ונוציא אוויר בדחיפה. אבל גם ממש תרגישו כאילו אתם לתוך הבטן. שואף לאדמה, מוציא לאדמה. שואף קדימה כדי למשוך, נושף אחורה לאדמה כדי לדחוף. בדיוק. ותראו שכשאנחנו עושים את הדברים עם תמיכה, וואו, זה כל כך אחר. אנחנו לא לבד פה. זה עובר דרכנו. מדהים. רגע אחד עוד לעמוד ולהרגיש שבעמידה זה אותו דבר. רוב האנשים ינסו לעמוד כאילו בכוחות עצמם, להחזיק מעמד, להחזיק את החלק גוף העליון. וכשאנחנו מנסים לבד, כשאנחנו מתנתקים כאילו מהמקור, זה באמת קשה, זה באמת נורא קשה להחזיק מעמד. אבל כשאנחנו משתחררים דווקא למטה כדי לצמוח, מאפשרים לצמיחה לקרות ולא עושים אותה. זה ממש יכול להגיע לרמה של עוצמה אינסופית. נהנו מהנשימה שנתמכת על ידי האדמה. תראו גם כאן אם הוא צץ או כאב או פחד או שמחה או נעימות, כל מה שבא אנחנו מקבלים בברכה, בדיוק כמו שכשיבוא הילד שלנו אלינו, עם כל מה שהוא יבוא ניתן לו חיבוק.
يعني ناخد 3 نشيمات لسيوم، يورد لمتى، نفتح وصف وزر بنيمة، نفتح شويف رجع خد لي يفتك. ليهود ما تمخا كوت ربا لا ربا أزيم ماماش تدا شوف תתחפשו את זה, תתרגלו את זה, גם את הדבר הזה של התנועה שראיתם שזה גם מאוד מזרים ופותח, וגם תתחילו לשים לב לרגעים האלה שמגיע משהו לא נעים, ותנסו לא לברוח ממנו בתור התחלה. רגע אחד פשוט להיות ולהרגיש אותו, ואולי הוא בא להגיד לכם משהו, ואולי אתם, אולי גם בלי קשר לכלום, פשוט להיות איתו קצת, לא לברוח, אוקיי? ולזכור כל הזמן שאתם נתמכים, כל רגע. תודה רבה, ממש. ניפגש מחר.